זה. נמצא פה ציבור גדול וחשוב, כל אחד מכם מנהיג בפני עצמו, כל אחד מכם מוביל משפחות, קהילות וציבורים, ויש מאחריכם אלפי תושבים של העיר שביום שלישי הקרוב פעמיים כי טוב ג'קי לוי מחל. ובגדול אני רוצה מעל הבמה הנכבדה הזאת לפנות לכל האנשים שהולכים איתי כברת דרך ארוכה, אולי אפילו 2 עשורים, ולומר להם, עם רובכם הגדול כבר דיברתי ואתם הולכים איתי גם במהלך הזה. המהלך הזה עם ג'קי לוי הוא מהלך שבא נטו ממקום של טובת העיר ואהבת העיר בית שאן. קיבלנו החלטה מושכלת להניח בצד את כל המאבקים ואת כל המלחמות וללכת למהלך של קידום העיר והתפתחות העיר וצמיחה של בית שאן לשנים הבאות, ורק ביחד ננצח. רק כשאנחנו מאוחדים, רק כשאנחנו מלכדים את כל הכוחות, מחברים את כל הכוחות, אפשר להצעיד את בית שאן להישגים עוד יותר גדולים בשנים הבאות. ביום שלישי זה יום היסטורי. בית שאן תצא לדרך של אחדות, של חיבור, שבא ממקום של אהבת חינם, שאין יותר גדול ואין ברכה גדולה יותר מאשר השלום, והשלום שעשינו פה בעיר בעזרת השם יקרין על עם ישראל כולו. יש לנו הרבה מאוד משימות בחינוך, בתרבות, באיכות הסביבה. אנחנו ניקח את איכות הסביבה ואת כל נושא חזות העיר כמשימה עליונה. מטרת העל שלנו ב5 שנים הבאות זה כל תחום חזות העיר. נקדם ונממש את כל הפרויקטים בתיירות, בהשבת המים, עוד שכונות חדשות, עוד דיור לזוגות צעירים, עוד מרכזי תעסוקה לדור העתיד, תשתיות של חינוך, של דיור, של תעסוקה לדור העתיד של בית שאן. נשקיע בזה את כל הכוח ואת כל המאמצים. 5 השנים הבאות יהיו שנים טובות מאוד מאוד לעיר בית שאן. רגע, הוא כבר הגיע. להצלחה ג'קי לוי, ג'קי לוי, הכי טוב לבית שאן. ג'קי לוי, ג'קי לוי, הכי טוב לבית. אני רק אסיים, אני גם מתרגש מאוד. אני קורא לכולם ביום שלישי הקרוב בעזרת השם ג'קי לוי ומחל וניצחון גדול.